מרגישה כמו עלה ברוח מול המערכת הרפואית? שרה גרשון מלמדת איך להשתמש בשלושת העוגנים, גוף, רגש וידע, כדי לנהל את הלידה בזמן אמת. קבלי כלי מעשי לקבלת החלטות מושכלות שיובילו אותך לחוויית לידה בטוחה ומודעת. שרה גרשון, מה שלומך? אהלן, איזה כיף להיות פה. איזה כיף שאת כאן. תגידי, בפרקים הקודמים דיברנו על הסיפור שלך, על הניהול של הכאב. אני רוצה היום לדבר קצת על האיך. אמ, יש 3 עוגנים, נכון? של שיטת החיבורים בחדר הלידה. ואני רוצה רגע להבין, קודם כל, מה זאת השיטה הזאת? מה הם אוקיי. העוגנים? נתחיל משם? כן, אז באמת שיטת החיבורים זה איזושהי שיטה שהתגבשה לאורך השנים של העבודה, שאני פוגשת נשים סביב הריון ולידה ומכירה אותם וחווה אותם. ובהתחלה זה היה מעגלים. זאת אומרת, יש מעגל ועוד מעגל ועוד מעגל, והמעגלים, במהלך העבודה שלי, אני בעצם ראיתי שהם מתחברים לי למשולש, אוקיי? יש לנו ממש ככה משולש עם 3 פינות, יש לנו את הגוף, יש לנו את הידע ויש לנו את הרגש. אמ, הכל קורה בגוף, בסדר? זה הזירה שהדברים קורים בהם. והגוף, בעצם, סליחה, הרגש מגיב לגוף, והידע יכול באמת לווסת. אז אנחנו לווסת ככה, את הרגש. נכון, את יודעת מה? בואי נתחיל עם הידע, נכון? זאת אומרת, יאללה, הגיוני שהתפקיד שלו, אני חושב שגם אמרת את זה, לעשות סדר, אוקיי? נכון. איך ההבנה של המנגנון ההורמונלי, נכון? מהמם, עוזרת ליולדת לקבל החלטה כשהרופא מציע משהו, לא יודע, כן. זירוז או כל הצעה רפואית. כן, תראה, כשהן באות לקורס, להדרכה, אני תמיד אומרת להם, זה לא שיעור ביולוגיה, אתן לא צריכות לזכור כלום, אתן צריכות להבין. אף אחד פה לא עושה באמת לימודי רפואה או משהו כזה, אנחנו לא מגיעות מול רופא, רופאה, ונותנות קונטרה ומנהלות דיון ברמה הרפואית. אבל כן חשוב לי שהן יבינו מה קורה להן בגוף בכל שלב, וזה מה שנותן להם ביטחון. היום רובנו קונטרול פריקס, בסדר? נורא קשה לנו לשחרר שליטה, נורא קשה לנו לא לדעת מה קורה. כי הידע נגיש, זה התחיל עם האינטרנט, ממשיך עם הבינה המלאכותית, כן, אנחנו יודעים הכל, ידע זה כבר נכון, לא אישו יותר, נכון. כביכול. כן, זאת אומרת, אנחנו רוצות להיות בשליטה. אנחנו רוצות לדעת מה קורה. עכשיו, אנחנו לא רופאות ואנחנו לא מיילדות, רובנו, ואז היא בעצם מגיעה ללידה, ולהבדיל מניתוח, נגיד, אפנדיצית, שבניתוח רפואי, שהוא הליך רפואי פרופר, אז כן, את נכנסת, את מורדמת, הרופא עושה את מה שהוא עושה, את יוצאת. בלידה, את אמורה להשתתף, את חלק ממה שקורה, את חייבת לעזור לתהליך. אז את לא יכולה להיות מנותקת מהחוויה. אז כמה שיש לך יותר ידע והבנה של מה קורה לך בגוף, בסדר, איזה הורמונים משתתפים, איך המכניקה עובדת, איך הם משתתפים? אז אנחנו לא נפתח את זה איך כמובן בפרק ההורמונים אחד, אבל משתתפים. כן, אבל למשל, אני מניח קורטיזול או אוקסיטוצין, נכון? אוקסיטוצין אהובנו, כן, הוא אני הכוכב אני של אוהב הלידה. אותו, אני אוהב את סם האהבה, נכון? קוראים לו סם האהבה? נכון. זה בעצם ההורמון שגורם לנשים, לגברים פחות, להתאהב. בעצם למה לא? אני חושב שגם לנו. גם אצלכם יש אוקסיטוצין, אבל זה הורמון שהוא זורם בכמויות בדרך כלל יותר קטנות, ובבונדינג, בהיקשרות, הוא פחות משמעותי. אצל גברים יש יותר וזזופרין. Mm, בעצם ציר ואורגזמה זה היינו הך, אצל אישה. מהמם, זו הסיבה שנשים מאוד נקשרות ביחסי מין, אוקיי? כן. יש לנו בוסט של אוקסיטוצין. אוקסיטוצין זה בעצם ההורמון של ההתנהגות האימהית. אז אצל גברים שהם אבות, יהיה להם יותר אוקסיטוצין, מהמם. אוקיי? זאת אומרת, אוקסיטוצין הוא משהו שהוא קיים אצל גבר. כשהוא מתאהב, כן, אוקסיטוצין יעלה אצלו, בוודאות, אבל זה לא ההורמון שגורם לכם לבונדינג הזה, לחיבור, להטבעה. אבל אוקיי. זה כבר נושא זה כבר נושא לשיחה אחר. אז אחרת. בחזרה ליולדת שלנו, מה כן, הידע שלה בתחום ההורמונים למשל יכול כן. לעזור לה להיות שם? תראה, אם אנחנו יודעות מה עוזר לאוקסיטוצין לעלות, אם אנחנו מבינות מה התפקיד של לאזן אדרנלין בלידה, אם אני יודעת איך האנדורפינים משפיעים עליי, אוקיי? ברגע שיש לך ידע, את מבינה מה קורה, זה עוזר לך לווסת את הפחד, את האי-ודאות, את הלחץ, אוקיי?
ואז זה עוזר לך להתמודד ולהתקדם בלידה. נזכיר להן איפה לומדים את הידע הזה, איך לא טובעים בים של ידע? מה השאלה? אצלי בקורס? כן? אוקיי. אני כן, שואל אותך כדי שתספרי אולי כן, בכמה תראה, משפטים בסוגריים. קורס הכנה ללידה, יש מחקרים שמראים שבעצם קורס זה אחד הפרמטרים שהכי משפיעים על חוויית לידה חיובית. זאת אומרת, הכנה מראש משפיעים משמעותית על החוויה של האישה בלידה, אוקיי? אז כן, אני חושבת שהכנה זה בסיסי, כי שוב, אתה יודע, קורס כמו דולה, זה משהו של המאה השנה האחרונים, בסדר? לא היו עושים קורס פעם, כבשה לא עושה קורס. נכון. פשוט קורה. הגוף יודע ללדת, אבל אנחנו לא בסביבה שהיא מאפשרת ללדת בשדה, אוקיי? אנחנו נכון. גם לא רוצות את זה, סבבה, סיכמנו את זה כבר. כן. אבל- סיימנו עם החלק הזה. אבל כשאת באה לבית חולים, ואת צריכה להבין מה קורה סביבך, מה המערכת, את צריכה לדעת בכלל מתי לבוא לבית חולים, אוקיי? איך לקדם את הלידה שלך, שהגוף אמנם יודע את העבודה, אבל מנטלית, אם את סגורה, אם את לחוצה, אם את פוחדת, אם את כאובה, זה משפיע על הגוף. אנחנו אמרנו, זה משולש, זה גוף, ידע, רגש. הרגש משפיע על הגוף, הגוף משפיע על הרגש, הידע משפיע על שניהם. זה ממש כולם תלויים בכולם. נכון. אני רוצה לעבור לעוגן השני, אם ככה, שהוא הרגש, נכון? לפעמים הוא הכי סוער. תיארתי ילדות שמרגישות תחושה של ניתוק, נכון? לפעמים, כן, יש דיסוציאציה. איך העוגן הזה של הרגש יכול להחזיר אותן פנימה, לחוות את זה נכון ככל האפשר? אם יש לנו הכנה ויש לנו כלים להתקרקע, אוקיי? כלים להכיל את הרגש, כלים לבסט אותו, זה מאוד עוזר לנו, אוקיי? תני לי דוגמה. יש לי סיפור מאתמול. סיפור זה דוגמה הכי טובה, מה? שהייתה אצלי יולדת, שליוויתי אותה בלידה, היא הגיעה אתמול לחוויה של עיבוד לידה, הייתה לה לידה בשבוע מוקדם, בשבוע 34. אוקיי, התקשרה אליי באמצע הלילה, שרה, ירדו לי המים. אני זוכרת שהגעתי תוך 20 דקות, והמיילדת אומרת לי, לא הבנתי, את גרה בחנייה? כאילו, איפה את? וזה באמת, זה שבוע 34, זה שבוע מאוד צעיר, זה מפתיע, עוד לא הספקנו לעשות הכנה, והיא כאילו, היא אומרת, אני לא מאמינה שזה קורה לי, מה קרה, ולמה, ואיזה בסה. וכולם מסביב, כאילו אומרים לה, הכל טוב, יהיה בסדר, אל תדאגי, וזה, ופתאום הסתכלתי עליה, ואמרתי לה, זה ממש בסה. את צודקת, זה בסה שזה קרה. והיא פתאום הסתכלה עליי, וזה היה כמו קפה. כאילו, השיקוף הזה, מצד אחד להכיל אותה, לראות אותה, מצד שני, לתת לה קצת קונטרה, כאילו, כן, זה בסה, מה אנחנו עושות עכשיו? אוקיי? צי מזה, מה שנקרא. נכון. זה היה. ובאותו רגע היא התאפסה. כאילו, שוב, זה לא היה קל, וזה עדיין היה מפחיד ומוזר ומבלבל. אבל אני זוכרת שהיא הסתכלה עליי, היא השתתקה, ומשם יצאנו, ואתמול בפגישה שהיא דיברה איתי על הרגע הזה, אמרה לי, את אמרת לי את זה, ואז אספתי את עצמי. ואז אמרתי, אוקיי, אני עושה את זה, ואני יכולה, וכאילו, במקום לעודד אותה מבחוץ, הייתי איתה בבסה, אוקיי? אז ספציפית זאת יולדת שהייתי איתה בחדר לידה. אבל כן יש לנו כלים, או שהמלווה שלנו, הבן זוג, מי שאיתנו בלידה, שאנחנו עושים הכנה ביחד, יש לו את הכלים קצת לשקף ולהראות ולקרקע, לאפס. לפעמים אני אומרת להם, תשפכו לה כוס מים קרים על הפנים, בסדר? לפעמים זה מה שצריך לעשות. אבל כשאנחנו הולכות לאיבוד בפחד, אנחנו לא יכולות לעבוד עם הגוף, ואנחנו לא יכולות להיות פנויות לקבל ידע חדש, אוקיי? וזה מוביל אותנו בעצם לאורגן השלישי? לגוף? הגוף. מה איתו באמת? כן, הגוף זוכר הכל. הוא זוכר הכל, הוא חווה הכל, הוא מרגיש הכל, שם הכל קורה, אוקיי? ואם עולה בי רגש, הגוף מגיב אוטומטית. ואז אנחנו יכולות באמת או להיות בתגובה של הגוף, או להתבונן בה ולשחרר אותה. אוקיי? הלידה היא בגוף, גם ההיריון הוא בגוף. וכשאנחנו בעצם לומדות איך לעבוד עם הגוף, למשל להוסיף תנועה, למשל להוסיף תזונה, למשל להוסיף נשימה, לא משנה, כל הכלים שיש לנו, אנחנו עובדות עם הגוף, אנחנו עוזרות לו, אוקיי? כאילו, זה נכון, הגוף יודע את העבודה, אני נושמת כל הזמן בלי לחשוב על זה, אני נושמת כשאני ישנה, אני נושמת כשאני מרוכזת. זה קורה, זה אוטומט. אבל אם אני שנייה עוצרת לנשימה מודעת,
אני משנה לגמרי את כל ההתנהלות שלי באותו רגע, אוקיי? אז אותו דבר זה המשמעות של בשיטת החיבורים, שאנחנו רוצות להתחבר לגוף. אנחנו רוצות להרגיש מה קורה בגוף, ומשם לצאת החוצה. בואי נלך על סיטואציה ככה קונקרטית. Mm, יולדת נמצאת מן הסתם בחדר הלידה, המיילדת נכנסת ואומרת, הלידה תקועה, צריך התערבות. מהמם. איך היולדת משתמשת בשלושת העוגנים האלה כדי לקבל החלטה, לענות כן. בצורה נכונה בתוך 5 דקות? אז קודם כל, ברגע אם היא שומעת משהו כזה וזה יכול להבהיל אותה, אוקיי? אז התגובה של הגוף תהיה להיסגר, להתכווץ, ואז הרגש והפחד יעלו והבלבול יעלו. אז כשאנחנו באות עם העוגנים שלנו מוכנים, תמיד אני אומרת קודם כל לנשום, להרפות, לשחרר את הגוף, להתחיל בזה, כן. ואם אין לך את הידע המקדים, אז אנחנו מנהלות שיחה עם המיילדת. מה זה אומר שהלידה תקועה? מה עוד אפשר לעשות? כמה שיותר ידע להבין את הסיטואציה. אני רוצה שהיולדת תרגיש שירה, בסדר? לא יולדת חדר 5. החשיבות שלי זה שהיא תרגיש שרואים אותה ונותנים לה מענה, ושהיא מקבלת את כל הידע. יש לנו זכות, יש חוק בישראל שאומר חוק הסכמה מדעת, בסדר? זאת אומרת, על כל פעולה רפואית, את אמורה להסכים, מתוך הבנה של מה הולכים לעשות לך. אז אם את לא מבינה מה שמציעים לך, סליחה, נגעתי במיקרופון. לא, דווקא זה הייתה נגיעה, לא? אם את לא מבינה מה הולכים לעשות לך, אז תעצרי. תעצרי ותשאלי ותביני. עכשיו, אם אנחנו בסערת רגשות, אנחנו לא פנויות להקשיב לידע. אז שלב אחד קודם זה שנייה להרגיע. ואם אנחנו לא רגועות והגוף סוער, אז זה להרגיע את הגוף. זה תמיד כאילו, זה באמת משולש שמשולב אחד בשני. אני לא דיברתי איתך על הספירלה הפנימית, אבל בסדר. וואה, זה הולך ומסלים. כן, אבל זה מחובר תמיד, כי אני רוצה שהידע יעזור לי להרגיע את הרגש, אני רוצה שהגוף יאפשר לי לחוות את הרגש, אני רוצה שהגוף יהיה רפוי כדי לקבל ידע, וזה הכל בא ביחד. הכל מתחבר. כן, זאת אומרת, הלידה היא בעצם מעין אימון מנטלי, לגמרי, בין היתר. לגמרי. אבל זה לא רק ליולדת, זה גם למלווה, מלווה, בן הזוג, נכון? כן. איך הוא יכול להשתמש בעקרונות האלה? תראה, בגדול אני תמיד אומרת, האישה, היולדת צריכה להתפנות ללידה, הבן זוג, המלווה שלה עושה את כל השאר, אוקיי? אני לא יכולה בלידה, הייתי אומר, תגדירי כל השאר, אבל... כל השאר, זה להזכיר לה לנשום, זה להזכיר לה וואו. לזוז, זה לנהל את התקשורת מול הצוות, זה לדאוג שהיא אוכלת, זה לדאוג שהיא הולכת לשירותים. זה ממש כל השאר. היא צריכה לגמרי להתפנות, להתכנס לתוך הגוף שלה, ולשחרר את הקורטקס. אני לא רוצה אף מחשבה. אני רוצה נטו גוף. אז כן, אז התפקיד של המלווה הוא מאוד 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 חשוב, גם לעודד אותה, וגם לקרקע אותה לרגע הזה, כי היא עכשיו בפחד, כי קשה לה, והיא חושבת על מה יהיה. אז אנחנו כל הזמן רוצים להחזיר אותה לכאן ולעכשיו. להווה, כן. אוקיי? אז כן, תפקיד של המלווה זה הדבר הכי חשוב שיש. שמעתם? מלווים? בחזרה רגע לידע. את מסבירה כמה הוא חשוב וכמה יש לו משמעות בתוך המשולש הזה. מצד שני, הרבה אנשים שהם חושבים על ידע באופן כללי, לאו דווקא גם בלידה, אבל באופן כללי, אולי מפחדים שהם יהפכו ליותר מדי רציונלי, שזה יהיה פחות טבעי, שהכל יהיה טכני, הכל יתחיל חישובים, הכל יתחיל, רגע, מה למדתי בזה? איך דווקא שיטת החיבורים כאילו לא גורמת לזה להיות בצד הלא נכון של הידע? אז יש לי עוד סיפור, חצי סיפור. תני סיפור וחצי גם. הייתה לי שיחה עם יולדת, שהיא סיפרה לי שהיא הייתה קורס הכנה ללידה טבעית, והיא אומרת לי, כן, ואמרו לי שהמוניטור מפריע, ודיברו איתנו על תסמונת חלוק לבן, שהרופאים רק באים להפחיד, זאת אומרת, אין לי שום בעיה, לידה טבעית זה דבר מדהים, בסדר? וחוויה של לידה טבעית זה באמת חוויה שצריך להתכונן אליה. אבל אנחנו צריכות להבין, אנחנו צריכות את הידע, בסדר? של המשמעות של הדברים. מוניטור מפריע ללידה טבעית, תיאורטית כן. האם עדיין אפשר להיות בלי מוניטור בלידה? מאיזה סיבה אנחנו נהיה בלי מוניטור רציף בלידה? מה המשמעות של להיות בלי ניטור רציף בלידה? באיזה בית חולים ובאיזה חדר אפשר להיות בלי ניטור רציף בלידה? כל החלטה של יולדת, כל פנטזיה שלה ושאיפה ללידה כמו שהיא רוצה, היא מבורכת והיא מקובלת. אבל כשאת רוצה ללדת טבעי, אמרו לי שמוניטור מפריע.
זה לא מספיק. מה המשמעות של זה? מה הידע מאחורי זה? ואני רוצה שתקבלי החלטה מושכלת. אז כשאני אומרת ידע, כמו שאמרתי, אנחנו לא הופכות לרופאות, אנחנו לא נעשות מומחיות בתחום, אנחנו רוצות להבין מה עומד מאחורי כל פעולה, ומה נכון או לא נכון, או לפחות כשאת בוחרת משהו, על מה זה נשען, כן. אוקיי? זה המשמעות. אגב, סיפורים, את סיפרת לי באחד הפרקים הקודמים, שיולדת אמרה לך באמצע הלידה, כיף לי, אני עושה את זה, נכון? נכון. איזה עוגן היה דומיננטי אצלה ברגע הזה? אני חושבת שהיא הרגישה העצמה, היא הרגישה מסוגלות, כי היא התכוננה לצירים, אוקיי? היא למדה נשימה, היא למדה תנועה, היא למדה הרפאיה, ולמרות שזה באמת היה מאוד מאוד קשה, היא הרגישה שהיא עושה את זה, שהיא לא הולכת לאיבוד בתוך זה. אז אם אתה רוצה איזה עוגן, אז אולי הרגש היה שם מאוד חזק. כאילו, לאו דווקא הגוף ולאו דווקא הידע, כמו הרגש, כי בתוך הרגש היא הרגישה שהיא מחוברת, אוקיי? שהיא לא הולכת לי לאיבוד בתוך הפחד. וואו, אז אם... הוא כן. חשוב. כאילו, כולם חשובים, אבל אני חושב שזה מתחיל משם. אגב, אהבתי את התה שלך, אני שותה כן? אותו בלי הפסקה. חבר'ה, אם אתם רוצים תה, תבואו לאולפן. מה קורה כשהעוגנים מושכים לכיוונים שונים? זאת אומרת, הידע אומר, Mm, הידע סלש הראש, לא משנה, mm, שצריך התערבות, אבל הרגש מפחד ממנה מאוד. כן. אז פה נכנסת הספירלה, בסדר? נכון. ידעתי שתגיעי לזה, נכון תסבכי שזה אותנו. משולש, בסדר? יש לנו משולש, אבל בפנים יש כל הזמן תנועה. כל הזמן תנועה שהיא בעצם נעה בין רגש לגוף, לידע. אנחנו כל הזמן בעצם פוגשות את למי הקודקודים שלא האלה. צופה, אלא מאזינה, היא אה, מסמנת בתוך המשולש מין עיגול כזה, תנועה מעגלית, נכון, נכון? ספירלה, כן. ואם אתן לא בנהיגה, אז תפתחו מסך, מה קרה? נכון, אפשר גם לראות. כן. נכון, התאפרתי, השקעתי. נכון, ברור. כן, אנחנו בעצם, זאת אומרת, יש את המשולש, יש את העוגנים, בסדר? הם כביכול קבועים. אבל האישה זזה בתוך העוגנים האלה. הם כל הזמן מתערבלים, ואנחנו פוגשות את זה, למשל, אם יש לי חיבור לעובר, בסדר? אז זה רגש ומשמעות. אם יש לי חיבור לגוף, אז אני רוצה גם, איפה זה פוגש אותי על העוגנים? יש לי, אז חיבור לגוף, אז זה יהיה תנועה ונשימה. אוקיי? כל הזמן אני מתערבלת בתוך השלושה קודקודים האלה. במעגל הפנימי הזה. במעגל הפנימי הזה, אישה כל הזמן בתנועה. יש משהו שמפחיד אותה בשבוע X, ומשהו אחר יפחיד אותה בשבוע מתקדם יותר, אוקיי? זה עדיין רגש, אבל איפה זה פוגש את שני הקצוות האחרים? אז כאילו הם מתערבלים ביניהם כל הזמן, זה כזה תלת ממד כזה, כמו שאני מדמיינת את זה. וזאת האינטגרציה בעצם, נכון, שמחברת אותם. נכון, תכלס נכון. בפועל, ולא רק שומרת אותם כשלושה עקרונות שהם stand alone כזה כל אחד. נכון, בדיוק, זה לא רק ציר כזה מוחלט, אנחנו או. נעות עליו כל הזמן ומתחברות, הנה עכשיו אני עושה שמינייה, אינפיניטי כזה, כן, עושה אינפיניטי בבפנים, כן. כי אנחנו נעות בתוך הציר. כשאני אומרת שיטת החיבורים, מבחינתי יש לנו תשעה עוגנים, בסדר? שזה חיבור, יש לי חיבור לגוף, חיבור לידע, נו, יש לי עכשיו blackout. כאילו, תמיד זה ככה שמצלם. למה? יש פה חיבור מצלמות לרגש. וזה, שיהיה לך blackout? מה קרה? לסביבה, לתנועה, לקול הפנימי, לעובר, אוקיי? לנשימה. עוד שניים שכרגע פספסתי. אבל אנחנו, כשיש לנו את הגוף ידע רגש, המשולש. זה העוגן שלנו, שמתוכו אנחנו פועלות, אבל בפנים יש לנו עוד שכבות, אוקיי? ואת הכל לומדים בקורס הכנה ללידה, נכון? בקורס הכנה ללידה אנחנו לומדות מתוך המקום הזה של החיבור. אני רוצה שהם יגיעו מחוברות לעצמן, ושיהיה להם את היכולת לגשת לגוף, יכולת לגשת לידע, יכולת לגשת לרגש, אוקיי? כמה שאנחנו יותר מחוברות פנימה, ומבינות את השכבות האלה, כן, התנועה המעגלית היא תנועה שכולנו כנשים, כאנשים, כן, גם גברים, יש לנו בתוך החיים. אנחנו נעות בין הצירים של בחוץ, בפנים, כל החיבורים האלה שחיים לנו בעולם. ולמי שעוד לא שמע על הקורס ככה בכמה משפטים, אז הכנה ללידה, אני אוהבת שאנחנו... התבלבלתי עם המשפט. מותר לך, אנחנו פה, אף אחד לא שומע, כן? זה רק אני ואת. תראה, פעם הייתי עושה קורס יותר ארוך, של כמה מפגשים. היום לאנשים אין סבלנות,
בסדר? וזה ממש בסדר שאנחנו רוצים לבוא ולקבל את העקרונות האלה בצורה מסודרת, ואז לתרגל בבית. מותאמת גם ליכולת קשב שלנו היום. כן, כן, גם אני היום בעולם של רילסים וטיקטוק, הקשב שלי הוא מאוד מהיר, וכמו שאמרתי, המטרה היא לא באמת להפוך לרופאה או למיילדת, המטרה היא להבין מה הולך לקרות לך בגוף, ואיך המלווה שלך יכול לעזור לך, אוקיי? אז היום הכיוון שלנו הוא קורס שהוא ממוקד, שהוא בעצם ביום אחד, וואלה. ואז אנחנו יכולים להבין, ללמוד ביחד מה קורה בכל שלב בלידה, אוקיי? מה גורם ללידה להתחיל, איך את מתקדמת בלידה, ברמה הרגשית, ברמה הפיזית, כמובן מלא ידע, אוקיי? ואז אני נותנת להם תרגולים. החוכמה היא לתרגל, בסדר? כי את הידע אני צריכה שהיא תפנים בגוף. אם היא באמצע ציר פותחת את הסיכום ואומרת, מה שרה אמרה לי לעשות עכשיו, הקורס לא שווה כלום. נכון. הידע הוא עוזר כשאני מפנימה אותו בגוף וברגש, אוקיי? לכן זה משולב. אז עד שהיא מגיעה לקורס, כמובן כל הפרטים יהיו בתיאור של הפרק, אפשר לחפש מדהים. בגוגל, שרה גרשון, אבל עד שזה יקרה, לסיום ככה לסכם את הדבר הזה, היא לקראת לידה, היא רוצה להבין מה התרגול הראשוני שהיא יכולה לעשות כדי בעצם לחוות את המשולש הזה ולהתחיל להכין את עצמה להשתמש בו כשיגיע הזמן. תראה, אני תמיד ממליצה לקרוא, בסדר? לקרוא ולהבין מה זה אומר ללדת, אוקיי? כמה שיותר לאסוף חומר, וחומר מבוסס, לא סיפורים בפייסבוק וסרטונים באינסטגרם, בסדר? גם לי יש אחלה סרטונים באינסטגרם, אבל כשאתן רוצות ללמוד לקראת הלידה שלכן, לחפש מקורות מבוססים. כמה שיותר לקרוא. אחרי שהיא קוראת, היא צריכה לתרגל. עכשיו, כן, אני ממליצה לתרגל, או לפחות לפגוש אותי, או מדריכה מוסמכת אחרת, כי יש הרבה נשים, יש למשל את ההיפנוברת'ינג, שזה גישה הכנה ללידה של שילוב של דמיון מודרך, זו גישה שאני גם עובדת איתה המון, ויש ספר של ההיפנוברת'ינג, נשים קוראות את הספר ומרגישות שהן מוכנות ללידה. שתיאורטית זה נכון, אבל אני כן הייתי רוצה לראות איך את נושמת לפי השיטה, איך את מתרגלת את העקרונות, לראות אותך פיזית ולהגיד לך, זה נכון, זה לא נכון, לדייק קצת. אז לא תמיד מספיק לקרוא, צריך להפנים, צריך לתרגל בגוף. כן. מה יכול לעזור לאישה להתכונן ללידה, אם זו הייתה השאלה שלך, אז לקרוא. לפי שלושת העקרונות והעוגנים הללו. ידע, קודם כל לקרוא, למלא את עצמך בידע. 2, לזוז, בסדר? לתרגל את הידע, להפנים את זה בגוף. ו3, לעבוד על עוגנים שיכולים לעזור לך לקבל חוסן רגשי. בסדר? כמה שיותר לחזק אותך, זה יכול להיות תאום ציפיות מול הבן זוג שלך, איך את חושבת שהוא יכול לעזור לך, זה יכול להיות להכין משפטים מחזקים, ספר תהילים, אני לא יודעת, כל אחת ומה שעובד לה. בוודאי. וואו, שרה גרשון, הייתי אומר שבא לי ללדת, אבל לא. עדיין לא שכנעת אותי. אתה יכול לבוא לעיסוי, זה יהיה כיף. אני יכול לבוא. עיסוי הריון אבל. לא, אז גם פחות. אבל וואו, שפו, אתן ממש לביאות. תודה רבה לך על כל הידע. מה, סיימנו? כן, את רואה? לא נכון. נכון, זה כמו חלום, זה כאילו... ותודה לכן, תודה לכן המאזינות, המאזינים, אם אתם ככה, המלווים שאולי גם כן מאזינים לנו, ואם יש לכן עוד חברה, מכרה שאתם חושבות שהידע הזה יכול לעזור לה ויכול להכין אותה טוב יותר, זה פשוט עושים share, כפתור השיתוף הוא בעצם מעתיק את הלינק של הפרק, אפשר להדביק את זה בוואטסאפ לכל מי שרוצים, ככה להפיץ את הבשורה, אנחנו ממש נשמח שתדרגו את הפודקאסט באפליקציית פודקאסטים שלכם, זה ממש יעזור לנו, ותכתבו תגובות, אם יש לכם שאלות אפשר להגיב למטה בפלטפורמה שלכם, שרה עונה. נכון. ואפשר גם ליצור את הקשר והפרטים בתיאור של הפרק. תודה מיכאל. יום מקסים, והמון בהצלחה, נתראה בפרק הבא, ואם במקרה, זהו, אם במקרה זה הפרק האחרון ששמעתם לפני הלידה, אז זה לידה קלה ומדהימה. תודה, כן, תודה לכולם. תודה.